הצגת ערב, תרבות היום הזה. שלום מירי, ואנחנו כאן איתך, ואת מציגה לנו את הארוחה החדשה של מוש קשי בנוגה, ונדמה לי שחזרת מאוד נפעמת ומרוצה. חזרתי מאוד נפעמת, כי הסיבה היא כמובן שמוש קשי עושה משהו שלא הרבה אומנים מעזים לעשות, הוא מצייר שחור. זאת אומרת, זה לא שהוא יש לו קנבס לבן וממנו הוא מוציא את הדימויים שלו, אלא להפך, הוא מכסה את כל הקנבס בשחור, ומשם הוא מוציא איזשהו אור, שאת יודעת, כל תולדות האמנות, לא רק רמברנט, גם אחרים, מאיפה יוצא האור הקסום. ובנוסף הוא מציג לראשונה סדרה של ציורי צמחים בשחור, ממש כמו דיוקנאות. זאת אומרת, הוא מנתק את הצמח מהשורש שלו, מהסביבה הטבעית שלו, וזה נראה משהו כמו צילום ממש חוקר את הצמח, לראות מה זה הדבר הזה בטבע שבאיזשהו מקום מתחבר אלינו כמו איזה איקונה מן הרנסנס. בוא נשמע. לאורך כל הדרך שבו התעסקתי עם הטבע, שזה גם יהיה במידה מסוימת אלגוריה גופנית סמויה. כלומר שכן יהיה איזשהו מימד שיחיל את האפשרות שהצמח או הטבע הוא איזה סוג של משהו שנושא משהו אחר מעבר לזה. משהו שהוא לא רק נושא את, את הצומח, הוא נושא גם את החי, גם את הדומם. אבל בהחלט שבאפשרויות האלו מתגלמות פרשנויות או אפשרויות או נראויות שבהחלט יכולות להפנות למקום של הפורטרטים. איך מסתכלים על צמח כדיוקן, זה באמת שאלה. ויש בכלל התכתבות ביצירה שלו בין הנושא של צילום, בגלל שהיום הצילום, אגב, גם אספנים היום, תדעי לך שפונים לתחום הצילום, יש היום המון אספנים שבכלל אוספים צילום. העניין הזה של מה הציור עושה כשהצילום הוא כבר היום כל כך נוכח ויכול לעשות הכל, איך הציור מביא את הזווית המיוחדת שלו, שהיא צילומית, ובכל זאת יש ביד של אומן אישית, זה בכל זאת משהו אחר. אז כאמור, מוש קשי בגלריה נוגה בתל אביב. זה נשמע כמו צילום רנטגן קצת, מירי. הייתי אומרת שיש בזה משהו, איזה שבאמת לחדור מתחת לפני השטח, זה באמת, יש משהו בגישה המאוד מיוחדת שלו, וכאמור, זה מעניין גם להיכנס לשם, כי זה כמו איזה כניסה קצת למקדש, לפענח את איך האור יוצא מתוך החושך.